הנה רדי מנסה להכניס את הכדור הזה לרחבה. ההתערבות של הראל, זה מגיע לדור מיכה. איזה חור גדול, והנה כדור ראשון ברשת. דבור עושה 1-0 למכבי תל אביב. אנחנו רק בדקה השנייה, פעולת הכנה נהדרת של לוגסי, שפותח הערב פעם ראשונה בהרכב של הצהובים במסגרת הליגה, מכניס את הכדור הזה. הנה לוגסי חופשי לגמרי, דבור עם הנגיעה, הכדור בפנים, מכבי תל אביב ביתרון 1-0 מול הפועל חיפה. גול גדול של מכבי תל אביב, יופי של שיתוף פעולה, יש פה הכנסת כדור פנטסטית של דור מיכה, תנועה מצוינת של לוגסי, הכנסת כדור רוחב יוצאת מן הכלל, והמיקום של דבור מעולה, הוא שם את הרגל בדיוק, נכנס לפינה הקצרה, לפני השוער, לפני הבלם, 1-0 מוקדם למכבי תל אביב, אולי זה מבשר לנו על עוד הרבה מאוד שערים היום.